המציאות מוכרת לרבים מאיתנו. כל משפחה ששולחת את הילדים לישיבה תיכונית או אולפנה יודעת ששכר הלימוד במוסדות של הציונות הדתית הפך לבעיה כאובה. אז בואו נעשה קצת סדר בדברים. כיום התשלום הממוצע החודשי לאולפנה או לישיבה תיכונית עומד על כ-1,600 שקלים. שמעתם נכון. בישיבות ההסדר התשלום עומד על כ-1,400 שקלים. התשלום מורכב מתשלומי חובה, תשלומי רשות, רכישת תשלומים מרצון וטלן. תשלום על תוכנית לימודים נוספת. במקור זה נועד לתגבר לימודי יהדות, אבל היום לא בכל מקום ברור מה זה כולל, וכך יוצא שאנחנו משלמים סכומי עתק, אפילו בלי לדעת על מה ולמה. מה אני מציע? קודם כל שקיפות. ההורים חייבים לדעת מה הם מקבלים בתוכנית הלימודים הנוספת. וחייבת להיות להם את הזכות לבחור אם הם רוצים לשלם על זה או לא, מבלי להרוס לכל הכלל. ודבר נוסף, חשוב לא פחות, רוב התקציב של ישיבות ההסדר והישיבות הגבוהות מגיע מכספים קואליציוניים. אין שום סיבה שבעולם שהכספים הללו לא יעברו בצורה מסודרת וישירה. אלו כספי המיסים שלנו. אנחנו לא אזרחים סוג ב', הם צריכים להגיע באופן מסודר לחינוך ילדים. במשך שנים יש לנו שרי חינוך מהציונות הדתית, אבל הם לא מוכנים לטפל בבעיות הללו. הם לא הסכימו לקצץ בשכר המנהלים, לא הסכימו להכריח אותם לקצץ בתשלומים נוספים, ולא, לא אפשרו פיקוח הדוק על תשלומי ההורים. הדבר הזה פוגע בנו, ההורים, התלמידים, ואני מגיע לכנסת גם כדי לטפל בבעיות הכואבות של הציבור שבוחר בנו.